פולוניה לפני הפלגתם מקונסטנצה, ביקורת הפספורטים שהעולים לפני כניסתם לענייה. מעל סיפון פולוניה אנו משקיפים על פני העיר קונסטנצה והנמל שלה. לרגלי הפתיחה של קו העניות פולניה ארץ ישראל נערכה חגיגה על סיפון הענייה. בחגיגה השתתף המיניסטר ארצי שבסקי, פיר הממשלה הפולנית בבוקרשט. באי כוח העיתונות, שלטונות הנמל ויורחים מוזמנים מסיירים את הענייה הפולנית הראשונה בנמל קונסטנצה. הדירקטור ישינסקי ורב החובל סטנקביץ מרים לבאי כוח העיתונות ולאורחים את הענייה. אחים בפולוניה נהנים מכל הנוחויות שרגילים בהם בני הכרח. מתקרבים אל הבוספור. בערב יום הכיפורים שורר מצב רוח מרומם בקרב הנוסעים היהודים.
יוצאים במחול ההורה. הולך ונבנה נמל מודרני שערכו רב לעתידה של ארץ ישראל. סימפר על אדמת חול שומעימה ליד יפו קמה במשך שנים מספר העיר הנהדרה תל אביב. Bye.